הפודרה פה מטורפת. מה קורה יוטיוב? בוקר טוב, השעה 11 בבוקר, יום שישי. יצאנו אתמול בלילה, אני, אלירן, איתן ועידו, יצאנו בלילה לחניון לילה, ליד שדה בוקר. התמקמנו, קמנו אוהלים, הכנו את השטח לשינה, עשינו ארוחת המבורגר עם מדורה, ראינו קצת כוכבים, עידו הסביר לנו קצת על הכוכבים. הלכנו לישון מאוחר, 2 בלילה, קמנו ב8 בערך, עשינו קפה, התקפלנו ועלינו חזרה לכביש לאיזה 2-3 קילומטר. נכנסנו לשמורת טבע דרך שדה בוקר. הכניסה היא חינם למטיילים בג'יפים, ועכשיו אנחנו בדרך למעלה זיק. יש לנו איזה 8 קילומטר עד המעלה. בואו איתי, נראה מה יהיה. כמו שאמרתי, הטיול הזה מיועד אך ורק למעלה זיק. באנו בלילה, יצאנו מהבית ב6 בערב, התמקמנו, אכלנו, ישנו, קמנו, ואנחנו הולכים לעשות את מעלה זיק. נתחיל, נסיים, נראה מתי נסיים ואיך נסיים. מקווה שיהיה טוב, ונראה מה נמשיך. כנראה שנמשיך הביתה, כי השעה 11, תלוי מה נעשה. יש שם עוד כמה מעלות מסביב, הם יחסית קרובים. נראה, כמו שאמרתי, נתחיל, נסיים ונחליט. יאללה, בואו איתנו. טוב, אנחנו רואים את זיק בעיניים, הוא שם, כמה דקות מגיעים. נו, איך זה נראה? נראה קצת מלחיץ. נראה כאילו האמצע מלחיץ. יש את הסללום השמאלי הזה, ואז אתה כזה נצמד לימין, עולה, ישר כל הדרך. באמצע, אנחנו אולי... אנחנו רואים לך ברגל, בכל מקרה, אבל זה יהיה כאילו רפלר. אנחנו הגענו לזיק, הוא ממש מולנו. ארוך, גבוה, תלול, כבר הכניסה אליו מאוד איטית, פודרה עמוקה. יהיה שמח. אני חושב שהם רוצים להעלות את זה ברגל. בואו נראה. אלירן, אם אני ואיתן נתקדם עד למדרגה שמה. האסטרטגיה היא כזו, איתן יעלה קודם, אחריו אני, אחריו עידו, ובסוף אלירן. האסטרטגיה היא כזו שאם ויתרה תצטרך משיכה, אז רכב גדול ממנו יכול למשוך. וואו. טוב, אני התחלתי לטפס את הפודרה. בעיקרון עד המדרגה אנחנו נעלה לאט לאט. בינתיים האוטו מטפס את זה די בקלות, באיטיות, בזהירות. אבל אם אתם יכולים לראות את האוטו של איתן ואת גובה הפודרה, מטורף. יש פה אבנים גדולות. לאט לאט האוטו מטפס. טוב, אני עצרתי פה. בואו נצא למדרגה ונראה איך איתן עולה אותה. וואו, איזה פודרה, מה זה? טוב, הפודרה פה מטורפת.
אתה בא מפה, נבנה לך פה קצת, הימני שלך כאן, אתה עולה, שמאלי פה, תמשיך ישר, השמאלי שלך נשאר איפה שעידו בערך, תעבור את עידו, הימני שלך קצת יעלה באוויר, תן לטרקשן לעבוד ותמשיך ישר איפה שאתה. אתה חייב להיות ישר, אבל לא מכל הדרך, אין לך מה לעשות. השמאלי שלי איפה שעידו? השמאלי שלך איפה שעידו, כן, פה הימני שלך אנחנו נמצאים במדרגה, ואז השמאלי איפה שעידו. השמאלי? כן. השמאלי שלו, לא שלי. לא, ראיתי שאתה אומר השמאלי, אני אומר איפה אני שם את הימני אז? עכשיו. קיצור וזהו, אבל פה אתה חייב איפה שכאן למעלה, הטרקשן שלך יעבוד. אם תבוא מספיק מהר אתה תדלג את זה, אם לא, תן לו הטרקשן לעבוד. אל תנסה לשבור ימינה שמאלה, לירן. דוך, לא עובד, תגרור. צריך ישר אתה אומר. ישר, מפה ישר, ככה. אתה רואה את העקבות האלה? כן. עליהם אתה נוסע, בדיוק. ככה. לא, כי הוא יושב כאילו חצי בטן כזאת, אז האוטו לא יזרוק את עצמו לצדדים. אפשר אתה יודע, לגלוש שמאלה, זה יכול לקרות. לא, יהיה לך קשה מאוד לגלוש שמאלה, אבל אם תגלוש שמאלה זה לא קרה כלום, אם תגלוש ימינה זה מפחיד אותי. הימין, שמים להיכנס לשיפוע, זה בעיה. כן, אבל הסיכוי שתגלוש ימינה, אתה יודע, תטפס את כל זה ותחליק. הסרטון שראינו זה היה פה או שהוא התהפך? הוא עלה מפה. הוא עלה מפה ושבר לכאן, ואז הוא התהפך. כן, זה היה נראה הרבה יותר רחב, גדול. טוב, איתן, מה איתך? יש פה אבן שמפריעה. למה עצרת? שמאלה, שמאלה, שמאלה. רגע. ימינה. צריך להוריד אותו שוב, לעשות אותו שוב. לא, הוא לא ירד עד הסוף. רד טיפה אחורה. לא עד הסוף? לא. עוד טיפה. כל ההגה ימינה שיש לך. כל ההגה ימינה, כן, רד מעט. תבטל רגע את הנעילה שתוכל להחזיר אותו, כי אני צריך לקחת אחרי זה את הכל שמאלה. אוקיי. עוד טיפה. מחליק אותה. צור, קח שמאלה. שמאלה. עוד טיפה. עוד טיפה. סע, באמפ. אתה עוצר. כן. לא, אתה ישר. כל ההגה, כמה שיש לך. יואו. אתה בסדר, אתה בסדר. אני מרגיש כאילו אני מחליק הצידה. אתה מחליק טיפה, אבל אתה לא נופל. לאט, עכשיו אתה מחליק. יופי. קח את כל ההגה שלך, עצור. אולי ננסה ליישר אותו בהחלקה. עצור. טיפה אחורה. רגע. עצור. קח את ההגה שלך ימינה. עצור. אתה צריך לטפס מפה לשם, אבל תן לו באמפ. איתן, ואתה צריך להיות שתי ידיים על ההגה ולא לעצור. לעבוד מהר עם ה... אם אתה מרגיש שהוא גולש לך, תתקן לצד שני, אבל אם אתה מרגיש שזה ממש גולש, אז אתה עוצר. שתי ידיים על ההגה... אם עסקתי לך לעצור, לא, אבל תקשיב גם, לא.
כן, עכשיו הוא בזווית לא טובה כל כך. אלירן, אה? אתה תזיז את האוטו שלך, אני אביא את שלי. אני אזיז את שלי? לא, אתה בסדר, אתה לא תתאפר. מה התכנון? אני אביא את האוטו, להעלות אותו, אני אעלה מפה, אבל אני אמשוך אותו. מה אתה אומר? נכנסנו למצב כאילו? כן, זה בסדר, אני אבוא מפה, אני אעלה, אני אתפל שם בישר וניקח כנן ותמשוך אותו אליי. כן. רק תזיז את האוטו שלך לפה, לירן, תצמד שאני יכול לעקוף לך משמאל. טוב, מכאן אפשר לראות את השיפוע שאיתן הגיע אליו. על ההחלקות של הפודרה. טריקי. מה שנעשה, נביא את אלירן מכאן שיעלה משם. נתמקם איפשהו שם. נעגן אותו איכשהו עם אבנים. ואיתן יתחבר אליו עם כננת. ונראה מה קורה. התקדמות של איתן קדימה או אחורה כאן, מכאן, מהמצב הזה. יכולה לצאת מסוכנת, אז אנחנו לא רוצים להסתכן סתם. ככה הוא נעצר, לא הזזנו אותו לא קדימה, לא אחורה. טוב, אלירן עכשיו עובר. הוא דילג את המדרגה הזאת כאילו זה כלום. משם אנחנו אמורים לעבור, זה יותר קל מאשר זה. מזה. אני אמשוך אותך איתי למטה, כי בסוף אני... לא, זה לא יקרה. אתה לא תמשוך, אני עם ברקס וגז, אני מרגיש שאני הולך אחורה, נותן גז, אני משוך אותך קדימה בכוח. אתה רוצה אבל אני אזיז אותו שמאלה, אין לי בעיה עם זה הרגיע אותך. לא, מה שאתה... טוב, תעביר את צועה מהאוטו, אני אפתח כננת. בוא פתח לי פה. עידו, תוציא מפארקינג. עידו, ברקס חזק. חזק. אתה מושך אותי. אני מושך אותו, חכה, עצור. בסדר, עצרתי. אני לא רואה. תמשוך. מה הוא אומר בקשר? לא שמנו פה אבנים כדי שלא ידרדר. תמשוך אלירן! איתן גז! אתה יודע? צמוד, פה, אתה שובר ימינה, ואז אתה עולה את זה ככה. איפה השמאלי שלי? שמה? השמאלי שלך פה, לא, לא. פה במדרגות האלה. אני אראה איך שאתה בא, אבל זה יהיה או פה או פה, זה תלוי באיך שאתה בא. לדעתי זה יהיה פה. טוב, אז אחרי כל הסיפור הזה שהיה פה, אני עכשיו יורד ואמור לעלות משמאל. תתיישר? כמו שאתה.
תטפס אליי. עצור, רגע, רד אחורה איך שאתה. טיפה, עוד. עצור, עוד טיפה. עצור. לירן, אם אתה נותן פול גז מהמקום יש מצב שאתה עולה, אבל תראה, כי זה מחליק מאוד. אז אל תתפוס פינות, אתה כרגע ישר, אתה לא בפינות. אבל אתה צריך פול גז. יענו מהמקום לטוס. לא, לא, לא טסת. לא יוצא טוב. כן, תחזור. עוד טיפה. עוד. אתה יכול מפה. אתה בלואו לואו? אתה לא יוצא מהמקום חזק. לא אתה, כאילו, אוטו. יופי, תעלה מפה, תקשיב. יהיה לך פה... הופ הופ. אני מצולם. תקשיב, יהיה לך מפה קשה, לירן. ואחר כך כשתעבור את החלק הזה, יכול להיות שהוא פתאום יקבל לך מכה וזה יהיה טוב, אז תנסה. סע. למה אתה לא יוצא חזק? סע עוד טיפה אחורה. עוד, עוד, עוד. עוד. רגע טיפה שם, שמאלה, שמאלה. סע, לאט. סע. עוד, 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 עוד. בסדר, עוד טיפה. עצור, רגע טיפה אליי, טיפה. ככה. תן לו אמא שלו. תן לו ברקס וגז ביחד. סע, תעזוב, סע, סע, סע. סע. תן לו. יש! תן! עלית הדזיק! זה חייב לראות לפני את זה, אתה יודע. האוטו לא יוצא מהמקום. טוב, אז אחרי שאני עליתי, עידו עכשיו מתקרב. עוד, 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 ימינה! עצור! יופי. ישר את ההגיש שלך. רד אחורה לאט. עצור! זה היה קרוב. שומע? תתחיל לתת גז, תעלה ל-1.5-2 טור, ואז תשחרר את הברקס. כן, אתה לוחץ פול גז ועוזב את הברקס. לא. כמעט, לא. לא? פה היית רחוק הפעם. אתה לא מייצר מספיק כוח. טוב, תשאר ככה. עכשיו לא הצלחתי, לא יצא מהמקום. מה, אתה חושב? לא, זה לא... מבחוץ זה נראה, אתה יודע, איטי מאוד. זה הבעיה שהוא לא יוצא מהמקום טוב, גם אני, אותו דבר. רגע, אבל תעשה טוב, אם אתה מתחיל לדבר אחורה, תעזוב את הגז, אתה תשבור צירייה. לא, יש איזה השעיה, אלירן, יש איזה השעיה, גם אצלי זה... אם אתה עוזב, אז בסדר, אבל באותו שנייה. אם המנוע קדימה ואותו אחורה, אתה ישר פס. לא. טוב, אז עידו לא הצליח כל כך לעלות, לא הצליח לייצר תנופה. אז קשרנו אותו, אלירן יורד ברוורס. עלה!
עצור! אתה רוצה להמשיך למשוך אותו? שיעבור את הסלע הזה. בוא, תעבור את הסלע, סו! יופי! יו, כמה פודרה. כל האוטו פודרה. טוב, כולם עלו עם קצת אקשנים. שים אתכם פה רגע. איתן כאן, הוא עלה כבר, ועכשיו אני אמשיך. מעלה זיק, איתן בציטה. איזה תעבור את זה בנסיעה, אל תעד פה. יש פה מלא מדרגות, לא כאלה גדולות. יש אחיזה, האוטו מתקדם סבבה. זה איפה שאני, תטפס מהימינית, תעלה ככה על הקיר. אוקיי, ממש, תעלה על הקיר. פה לא מטפס לי. לא, יש משהו שעוצר אותי מקדימה. איתן, אתה רואה מה עוצר אותי בגלגל ימין? קדימה? כן, יש שם מדרגה, גם אני נכנסתי לשם, פשוט תטפס יותר ימינה. כן, ימינה, ימינה. לאט. רד עוד טיפה. ספורט קולג הפוך. רד. עצור. תיישר וסע. לא, יש לי פה בור שאחריו יש מדרגה, בגלל זה הקושי. קדימה, יש לו ככה. לא, חכה. שבור את ההגה שמאלה. רד. עצור, רד. האחורי שלך ירד, אתה תחליק טיפה. עצר. רד. יופי, שמאלה. אבל ליישר אני מתחיל... יופי. עכשיו אם אתה מיישר את ההגה, לוקח ימינה, אתה מטפס על הקצה של ההר, והימני שלך יעלה חלק. תסתכל רק על השמאלי שלך, אותו אני לא רואה, אבל הימני שלך יעלה חלק אם אתה מטפס ימינה. קח את ההגה ימינה. עוד. ככה תטפס. רק כשאתה מגיע לארצי ישר, הימני שלך עוד. יופי, סע, החלקת את זה. אתה יכול לחזור אחורה ולתקן, אתה תעלה אותך. שבור שמאלה. בוא תראה מה יש לי פה, בוא. שבור שמאלה חזק. כן, יופי, זה. עוד. עוד איזה חצי מטר. עוד. תיישר. זהו, תסע ככה. איך שאתה, תסע ככה. לירן, יש לך מדרגה קטנה בגלגל ימין קדמי. איך שאתה עולה את המדרגה הזאת, תסובב לשמאל. יפה. אלירן, תיזהר שם על הביצה, אני דפקתי אותה כמעט. וואלה, אין חוקו שאני אצלם את זה.
יאללה, ישורת האחרונה של מעלה זיק. אבל אולי שאלירן יחכה לו? לא, לא, חזרה, חזרה, ככה, ככה. לא, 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 עצור, עצור. יפה, לאט. שהאחורי שלך יקראת את זה ככה. מהמקום, סע. יפה. רגע, רגע, רגע. למה הוא לא עלה את זה? גם עם המיגון נראה לי. אמרנו לי, זה לא עובד. רגע. רד טיפה אחורה, אני עמד שם. רד טיפה אחורה. אוקיי, משהו, אני סע טיפה. יושב. לא, תגיד טיפה. יופי, ישר. עוד. ככה. לא, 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 לא. כן, כן, כן. סע, סע, סע. היידי. סע, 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 סע. איתן, מה אתה אומר על זיק? אתה עכשיו צריך לרדת את זה ולעלות מחדש. אתם בחרתם זה בלי כאילו עכשיו זה, תשמע, אני הורדתי פה. אתה בחרת את הקו הכי קשה, כן? אני מבאס. קודם כל הוא לא בחר, אני בחרתי לא להגנתו. כן. לא, למה? אני גם באתי לכיוון הזה. זה קו שהיה נראה הגיוני לחלוטין, ואם היית עולה בפעם הראשונה עם הגז, היית עולה אותו. כן, היית צריך להיות מחויב שם, חושי מחויב. אתה יודע, בפעם הראשונה, כמו שאני עליתי מסביב, אפילו בלי הכוונה, פשוט נתתי גז אחי, כי הוא יעלה, אתה מבין? אתה יודע אבל מה התעצלתי מה? לעשות? התעצלתי לרדת רגע מאוד, בגלל הפודרה, התעצלתי לרדת מהאוטו ולהרגיש את המעלה ברגליים. אתה מבין? ואז אתה כאילו, ברגע שיש לך את זה ברגליים... אם היית מרגיש, היית יודע כמה הוא מחליק. כן, אתה יותר מרגיש ואתה יודע מה המגבלות שלך. כן, כן. לא, זה היה... המעלה הזה היה מחליק למות. עידו, עלית את זיק, עידו. עליתי. במלחמה קשה, אבל עלית. המשכתי בזיק. לא, רק במדרגה של זיק נמשכת. כל שאר זיק עשית לבד, מה? גם נמשכת כולה כמה מטרים במדרגה, מה? עדיין נחשב, אני מקבל את זה. אחי, לא קל, מה? גם אחרי המשיכה, מה? 75. פשוטים? מדהים מאוד. יאללה, שקשוקה. אתה רוצה לחזור? למה? כי זה מעלה מזה. מה? תן לי את השכל לחזור לצורה ולפה אתה לא חוזר? צורה זה לא כמו זה. למה לא? יותר גרוע מסע. זובי, אז השיפור שאני הייתי בצורה יותר מפחיד. אתה פה לא היית בסכנה להתהפך אפילו רגע אחד, אני בצורה הייתי ככה. לא, אף פעם לא הייתי בזווית כזאת. באוטו. לא, אתה לא היית, אבל פה לא היית בזווית להתהפך בכלל. לא, הוא היה אחי עם גלגל באוויר. פה? קדמי שמאלי שלו... וזה היה באוויר, נהיה אותי לזה אוטו ולא קרה כלום. תגיד, לפי מה שראיתי בסרטון... בוא, האוטו שלו ברח הכננת, הוא נפל אחורה ולא התהפך. אם הגלגל היה באוויר, הוא היה דופק סלטות. שום דבר לא היה באוויר, הוא לא היה גרוע. נקרא הכננת, תחשוב איך האוטו חזר אחורה.
אם הייתי כמו שאני, ואחרי שראיתי את הסרטון שהוא שלח, לוקח רוורס עם הגה... אתה לא היית יכול לקחת רוורס. לא? לא, כי הגלגלים שלך מחליקים לאותו כיוון. אין לנסוע. גם עלית גובה בגלגל הנגדי שלך. כן. אתה אומר שהוא היה באוויר. לא היה לך לאן ללכת חוץ מקדימה, אין סיכוי. הגלגל שלך פה היה יורד מדרגה, והגלגלים האלה, הם לא אם היו מושכים, סבבה, אתה יכול, אבל הם לא ימשכו. יש לך שם, אתה במדרגה, אתה עולה אותה, ואלה, כל פעם שאתה ראית איך כל פעם שחוזרים אחורה, הם מחליקים קדימה. אתה לא היית יכול לזוז סנטימטר. בואו ניסה לחפש צל נוכל, בואו. טוב, סיימנו את מעלה זיק. יש פה עוד חלק שלו שלא ידעתי עליו, זו פעם ראשונה שלי במעלה זיק. כן, חלק קליל. לירן אומר שיש שם איזה בור או משהו רציני. טוב, זה לא עלייה קלה מאוד, גם לא קשה. יש פה... צריך לטפס לאט לאט בזהירות. זה לא משהו מסובך. זהו, הגענו לראש המעלה. טוב, מה השעה? 2:49. סיימנו את מעלה זיק. עכשיו היו קצת עניינים, זה תמיד מוסיף דרמה. אני עליתי מהחלק השמאלי במכשול הראשון, התקשיתי קצת לצאת מהמקום, כאילו לאוטו אין כוח, הוא לא תופס תאוצה, הוא לא תופס תנופה. באיזשהו שלב מה שעשיתי זה גז וברקס, הרבה גז ושחרור מהיר של הברקס ועוד גז, ואז הוא יצא מהמקום וזינק את המדרון התלול הזה. אין שם איזה מדרגה, זה פשוט, יש קטנה, אבל צריך לטפס את זה חלק, לתת באמפ קטן. פוידו לא הצליח, הוא נפח מנוע 2000, היה קשה לרכב לעשות את הקפיצה הזאת מהמקום, אז היינו צריכים למשוך אותו. חיברנו שתי רצועות של 9 מטר ו3 מטר, ולירן גרר אותו, את החלק הזה, את המכשול הזה, כמו שראיתם. וזהו, אנחנו אחרי. היה כיף, אני מאוד נהניתי. אז אנחנו הולכים לאכול. תודה שצפיתם, מקווה שנהניתם. אם אהבתם, כמובן, תנו לנו לייק, תכתבו לנו משהו, אנחנו נשמח לשמוע מה אתם חושבים, מה אתם רוצים לראות עוד. אם יש לכם מעלות שאתם מכירים, שאתם חושבים שאנחנו צריכים לעשות, נשמח גם לשמוע. זהו, נתראה בסרטון הבא. נשמח שתשתפו גם, זה יעזור לי לפתח את הערוץ, לייצר תוכן. זהו חברים, תודה רבה.